ובהחלט של מערכות מרכזיות שאני רוצה לראות מאפשרות כמובן מעברים בכל סוגי התחבורה. אנחנו רוצים ממונית השירות ועד הרכבת הכבדה, עבור דרך הרכבת הגלה במקום שהיא כבר נמצאת, ותימצא, האוטובוסים וכל השאר צריכים להיות מקושרים. אני נאמר את זה בעדינות, כפיתי את הרב-קו על חברות התחבורה. היה איזשהו רעיון שכל פעם אמרו, הן לא מוכנות, הן לא ערוכות, לא יספיקו וכו' וכו'. נתנו מועד תפוגה, דדליין, לכל הדברים האלה, תוך כדי אותה רפורמה בתל אביב, ואגד ודן, החברות האחרות נכנסו לתוך הנושא. אנחנו גם הולכים לחשמל את כל מערכת הרכבות, 420 קילומטר בשלב הראשון, תוך כמה שנים יהיו גם רכבות חשמליות. האתגר של האויבים, והם רבים, מקרוב ומרחוק, הרי אפשר להגיע דרך הרשתות לכל מקום ומכל מקום, להגן על מערכות שהן מפותחות, ממוחשבות יותר ויותר, האתגר הוא יותר גדול. המחשוב הוא האמצעי המרכזי לשיפור שירות ולהתייעלות. במשרד התחבורה הדברים באו לידי ביטוי באופן מאוד משמעותי, שאנחנו למעשה ניתקנו את הקשר באופן החיובי ואת הממשק עם הציבור הרחב. אנחנו לא מטרטרים יותר אזרחים להגיע למשרדי רישוי. כמעט כל השירותים שלנו ניתנים, וזה הודות למחשוב, באמצעות הטלפון, מרכז שירות טלפוני, אתר האינטרנט ומכונות שירות אוטומטיות. הדבר והמחשוב גם מסייע לא רק בממשק אל מול הלקוחות האזרחים והלקוחות העסקיים, כמו יבואני רכב, מוסכים, מכוני רישוי וכו', אלא גם בתפקידים נוספים של משרד התחבורה, לדוגמה התחבורה הציבורית, שהמחשוב בשנים הקרובות יתפוס נפח מאוד גדול בקידום של התחבורה הציבורית, בייעול ובגידול של הנושאים שם, וכמובן בנושא של ניהול תנועה. אנחנו היום משקיעים היום במדינת ישראל בפרויקטים בכ-100 מיליארד שקלים בפרויקטים ברחבי הארץ, רכבות, כבישים, מערכות הסעת המונים, והמחשוב הוא זה שיעזור לנו לנהל את כל התנועה ולנהל את כל הנפח האדיר הזה שנקרא תחבורה. המסר לבאי הכנס זה קודם כל להיות נחושים, להזיז לבד את הגבינה ולא לחכות שמישהו יזיז לכם. גם אנחנו, כמו כל ארגון גדול, בנינו מערכת מחשב שהיא בסיס להצלחת הארגון. אנחנו הזזנו את הגבינה של מערכת המחשב, הסתכלנו קדימה, היינו נועזים. מערכת בריאות היא מערכת שמרנית בהגדרה. אנחנו במערכות המחשוב של מכבי לא שמרנים, ונחושים, משיגים את היעדים, ואכן אנחנו היום, יש לנו מערכת שעוזרת לנו לקדם את הארגון, לקדם את השירות, לקדם את איכות הרפואה, לקדם את עבודת הרופאים והעובדים. אנחנו נמצאים בעידן מאוד תחרותי, כמות הלקוחות שאנחנו מטפלים בה, כמות בתי העסק, כמות העסקאות היא עצומה. לכן הדרך היחידה לעמוד בסטנדרטים של הלקוחות שלנו, זה המון טכנולוגיה, המון דיגיטציה, ויש לנו כמה דוגמאות מצוינות מהשנים האחרונות שהביאו לשינוי לחיוב בישראכרט. אנחנו בעידן שנגמר המצב שבו סמנכ"ל מערכות המידע או מנהל מערכות המידע הראשי מגיע אל המנכ"ל או אל המוביל הטכנולוגי הרלוונטי ושואל אותו מה הוא רוצה להזמין היום, איזה סוג של סטייק. בעידן הנוכחי הוא צריך להגיע אליו ולהסביר לו, לא אדוני, כדי שה-IT יעלום את היעדים העסקיים אתה צריך להזמין טבעוני. זה בעצם מגלם את כל הפואנטה כולה, ובהקשר הזה, האירוע הזה הוא באמת משהו יוצא דופן, אני חושב שזה סוג של היסטוריה בישראל, שבו מוענק אות הערכה על שימוש יוצא דופן ומתקדם בפרמטרים שאנחנו כחבר השופטים עדיין לא ראינו, לארבעה ארגונים שידעו להוביל את המנטרה הזאת, וגם להפוך אותה מתיאוריה יפה למציאות. תודה.